שיהיה לנו משהו לעקוב אחריו, אני מכניס את האחרונים שכרגע נכנסים בשעה 7 בדיוק, וברוכים הבאים למפגש לציון יום הזיכרון לקורבנות הסוציאליזם והקומוניזם. אנחנו נפתח את המפגש בקטע וידאו קטן של רועי כץ. רועי כץ גם ראיין אותי בשבוע שעבר, ואני אכניס בהמשך לינק בצ'אט פה לרעיון הזה ברדיו תל אביב, וגם נתן קטע טור אישי בתוכנית שלו המדד בערוץ הכנסת, ואנחנו נצפה בטור האישי הזה בתור הפתיחה למפגש. בשבוע הבא יצוין ברחבי העולם וגם כאן בישראל 1 במאי, לכאורה חג הפועלים, אבל גם חג לסוציאליזם ויום שהפך עם השנים לסמל במדינות קומוניסטיות, חג לאומי בברית המועצות של פעם ובסין ובצפון קוריאה של היום. נכון, עברו שנים רבות מאז שמסעיות מקושטות בתמונות של רוצח ההמונים סטלין חלפו ברחובות תל אביב בתהלוכות 1 במאי, אבל לצערנו גם בישראל יש עדיין מי שממשיך לצעוד עם דגלים אדומים כאילו לא זה הסמל בעבר ובהווה של אימפריות הרשע שרצחו עשרות מיליוני אנשים בשם האידיאולוגיה הקומוניסטית, תפיסת העולם הסוציאליסטית, קולקטיביזציה ועוד. גם השנה את הצועדים באחד במאי תלווה מורשת המוות של סטלין, פול פוט, מאו צטונג, כולם רוצחי המונים, פושעים נגד האנושות שרצחו עשרות מיליונים על רקע דגלים אדומים ובשם התפיסה הסוציאליסטית, וכך במקום דקה דומיה והרכנת ראש לקורבנות הסוציאליזם, יש מי שיצעד בחיוך גדול, וזה עצוב מאוד. טוב. זה היה הקטע של רועי במדד בערוץ הכנסת, ובהחלט וי גדול לערוץ הכנסת, שאני חושב פעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, מהמעון הרשמי, שודר מסר כזה. אז ברוכים הבאים כל מי שהצטרף אלינו בשלב שבו הקרנו את הטור האישי של רועי כץ. אנחנו במפגש מיוחד שמוקדש לאחד במאי, אבל מהזווית, שלא נלמדת במערכת החינוך הישראלית, שלא מטופלת על ידי התקשורת, שלא אהודה במיוחד על השכבה האינטלקטואלית שמובילה את נקרא לזה דעת הקהל בישראל ברוב המקרים. ואנחנו כאן לשנות את זה, גם לתת הערה על זוויות אחרות של ההיסטוריה, ולהאיר את הפינות האפלות יותר של מה שהיום נתפס בעיני צעירים רבים כאיזשהו חג חביב שעוסק ברווחת העובד ובשי לחג ובשיפור שעות המנוחה או משהו כזה. משהו לגמרי לא. התוכנית שלנו היום היא עשירה מאוד, ואנחנו בעצם נבנה פסיפס שבמסגרתו השתתפו גם הלל גרשוני, שפרסם לפני ימים ספורים את ספרו כסף של אחרים, אתם יכולים לראות אותו שם בחלון המתאים עם הספר מוכן מאחוריו. נשמע את מוטי היינריך, שהוא ממובילי הפעילות האינטלקטואלית לקידום חירות הפרט ושוק חופשי, עוד משנות ה-80, כפעיל בתנועת עצמאות, כשותף בהקמת התנועה הליברלית החדשה, כמי שמוביל, מנהל את האתר קו ישר, שגרם להרבה מאוד אנשים לראות זוויות ישרות יותר במקומות שבהם הם הסתפחו. תצטרף אלינו באיזשהו שלב גם חברת הכנסת ויושבת ראש ועדת החינוך לשאת ברכה, שרן אסכל, ואני אסיים את המפגש בלתאר לכם איזשהו מפגש ייחודי מבחינה היסטורית בין הקומוניזם לפשיזם, שבאיטליה הפשיסטית הופק הסרט על פי הספר של איין רנד, אנו החיים, אחד הספרים החריפים ביותר נגד הקומוניזם. אז אנחנו נצא לדרך ואני מעביר לך הלל את הבמה. תודה רבה בועז. רגע, אני שומע את עצמי כפול. אוקיי, שלום לכולם. אני אמרתי שאני אדבר על האלימות של האקלימות והכפייה, ההיסטוריה של האלימות והכפייה של
המאבקי הפועלים ובקשר לאחד במאי, כי באמת אחד במאי, אם תסתכלו בוויקיפדיה, זה די יהיה לכם מוחבא. תצטרכו לחפור הרבה למה הגיעו, מאיפה המקורות של, של האחד במאי. האינטרנציונל השני של 1889 בערך, הוא זה שהחליט על האחד במאי, זה היה איזה מין איגוד כזה של הקומוניסטים, סוציאליסטים, כל מיני אנרכיסטים, לא מעט כאלה, והוא קבע את היום הזה כחג הפועלים, ומשם אחר כך הגיעו כל מיני, אחר כך מדינות דקניות, כמו ברית המועצות וגרורותיה, והאמת היא שגם גרמניה הנאצית, לקחו את, את היום הזה כחג הפועלים. ומה זה באמת היה? באחד במאי התחילו אירועי היימרקט בארצות הברית בשיקגו, ושם היו הפגנות בקריאה לקיצור יום העבודה, זה נשמע מאוד רומנטי. מה שהיה שם זה שהיו שביתות, והתנפלו שם, השובתים התנפלו על מפירי השביתה. כי באמת, מה הבעיה עם ארגוני העובדים? ארגוני העובדים הם לא רק שובתים לעצמם, הם צריכים להכריח את כולם לשבות. אם מישהו רוצה לעבוד לפרנסתו, אז הם יפעלו נגדו באלימות, והם פעלו נגדו באלימות, ואז היו שם שוטרים שפתחו באש, זה כמובן היום לא היה מתקבל על הדעת, וכתוצאה מכך, האנרכיסטים החלטו לנקום, וכמה ימים אחר כך, ב-4 במאי, זרקו פצצה, מישהו זרק פצצה לעבר שוטרים, ואז זה התחיל דו קרב, כאילו קרב בשני הצדדים, נשפך שם הרבה דם, משם הגיע גם הצבע האדום, של הדגל האדום של הפועלים. זאת אומרת, הנושא של אלימות, אם תשמעו סוציאליסטים מדברים, אז הם בהתחלה מדברים על שוויון ואחווה, אבל תמיד אומרים, אבל כשהמהפכה תגיע, ותמיד זה משהו שמרמז על כוחניות, וזה לא במקרה, כי כשאנחנו מדברים על שוק חופשי, שוק חופשי פועל בעזרת שכנוע, ולא בעזרת בואו נאיים על פועלים ונכפה עליהם. ובהקשר הזה באמת צריך לזכור שהאחד במאי מסמל את זה. זה לא זכויות עובדים במובן של שעות עבודה ארוכות יותר סתם ככה, או שכר טוב יותר. כי שכר טוב יותר ושעות עבודה טוב יותר, קצרות יותר, זה מה שהקפיטליזם הביא לנו. זה לא קשור לאחד במאי, לא קשור לדגל אדום. הרווחה הקפיטליסטית היא באמת זאת שהביאה לנו. לעומת זאת, כל מה שאנחנו מקבלים כחוקי המגן ודברים מהסוג הזה, אלה דברים שהתעמולה הסוציאליסטית גרמה לנו לחשוב שהם אלה שגרמו לזה. בעצם זה לא עובד ככה. אם תשימו את חוקי מגן עכשיו, נגיד בסין או בתאילנד, אתם תראו שזה לא יעבוד בכלל, אנשים יצאו ויפוטרו, זה אגב קרה בהרבה מקומות, ולכן צריך לזכור שהאחד במאי, או ארגוני הפועלים בכלל, הם מבוססים על כפייה, ולא על שכנוע שיש לנו בשוק חופשי. לדבר הזה אני הקדשתי את הספר שלי, שאתם רואים פה כסף של אחרים, אני אשים קישור בצ'אט למי שירצה לרכוש, אני ממליץ, אני מאוד אוהב את הספר הזה. אבל יש מי שאומר שאני לא אובייקטיבי. ותודה רבה לבועז ולכולם, ואני מאוד אשמח לשמוע את הדוברים הבאים. תודה רבה הלל, ואנחנו נעבור למוטי היינריך. מוטי, אני כרגע גם משתף בצ'אט את המאמר שהוא כתב לציון האחד במאי, המאמר השנתי המסורתי, ואני אעביר אליך את הבמה, מוטי, בבקשה. כן, אחת לשנה אני מעלה בקו ישר לקראת האחד במאי את הציון של האחד במאי כיום הזיכרון לקורבנות הסוציאליזם והקומוניזם, וכמו שהלל ציין, מדובר במאה ה-20 העקובה מדם, בעיקר בגלל תוצאות יישום או הגשמת הסוציאליזם, הניסיון להגשים את הסוציאליזם, שאין דרך אחרת להגשים את הסוציאליזם מלבד כפייה, מלבד כוח. אני התבקשתי או בחרתי להקדיש כמה מילים לאוקראינה, לרעב הגדול באוקראינה. אין היום
אין ויכוח לגבי העובדות שהיה שם רעב, יש הערכות שונות להיקף הרעב, אבל כנראה זה איזשהו בין 3.5 מיליון ל-10 מיליון אוקראינים מתו ברעב. איפה השונות בין הדעות? אפילו באתר בוויקיפדיה, כשמדברים על הרעב באוקראינה, אז הם מציינים שיש מומחים שטוענים שסטלין רצה לבצע השמדת עם, ג'נוסייד, באוקראינים. והרבה, אני חושב שרוב בעלי הדעה רואים את זה כך, הרוסים הרעים רצו להשמיד את האוקראינים. באמצעי היה הרעבת האוקראינים. למשל, קראתי ממש אתמול את גיא, באתר של גיא בכור, דוקטור גיא בכור, והוא מעלה רעיון מעניין במרכאות פעולות אחר, הוא כותב כי סטלין הטיל מכסות חיטה בלתי אפשריות על האוקראינים, ומכיוון שהם לא עמדו בזה, קרה האסון של הרעב. כל המומחים האלה מדברים שטויות. הרעב באוקראינה, שנקרא באוקראינית הולודומור, קרה בגלל סיבה אחת בלבד, הגשמת הסוציאליזם. ב-1928 בערך, נדמה לי, סטלין תפס את השלטון, עלה לשלטון שם, החליף את לנין, והוא המשיך את דרכו של לנין, בהגשמת הקומוניזם, ואחת הרעיון הבסיסי בקומוניזם הוא שאסור, הקניין הפרטי על אמצעי הייצור, על גורמי הייצור, אסור. הבעלות על גורמי הייצור שהם אדמה, העיקריים זה אדמה והון, צריך להיות בידי העם. ומה זה אומר? הון, המשמעות של הון זה לא כסף, אלא הון זה כלל המכונות, המכשירים, האמצעים שמייצרים מוצרי צריכה. ואפילו רשת דייג או חכה שבאמצעותה דגים זה מוצר הון, כי מייצרים באמצעותו דגים. אם כך, על פי התורה הקומוניסטית, גורמי הייצור צריכים להיות בבעלות משותפת של העם. כמובן שגורמי הייצור בברית המועצות של תחילת המאה, גורם הייצור העיקרי היה קרקע, מוצרי חקלאות. וכדי ליישם את התורה המרקסיסטית, צריך להלאים את הקרקעות, להלאים את הייצור של מוצרי החקלאות, שהם יהיו בבעלות משותפת של העם. זה בערך כמו שאנחנו בעלים בישראל של הדואר ובעלים של חברת חשמל. והם יישמו את זה בברית המועצות, קוראים לזה קולקטיביזציה של החקלאות, מעין שותפות ענקית. הם עיקרים לא הורשו להיות בעלי קרקע, והכל אורגן במסגרת קיבוצי ענק, קיבוצים שיתופיים אזוריים שבבעלות העיקרים של אותו אזור, לכאורה, וחוות ענק נוספות שהוקמו על ידי הממשלה לטובת העם, שקראו להם סובחוזים. הקולחוז, הקיבוץ, כמו הדגם הישראלי של הקיבוץ, הקולחוז היה השותפות של כל העיקרים בסביבה. כמובן שמהר מאוד הסתבר שהעיקרים בקולחוז לא כל כך משקיעים את מלוא מרצם בקולחוז, ורוצים להגיע כמה שיותר הביתה, מהר הביתה, ולאבד את חלקת האדמה הקטנה, את הגינה הקטנה שסביב ביתם. בנוסף לזה, כמובן שהם
התחילו לגנוב מהקולחוז מוצרים, ובגלל שהיעילות של החקלאות הרוסית צנחה פלאים בזמן קצר, נוצר שוק שחור, נוצר מחסור, נוצר שוק שחור, ובכל רחבי רוסיה נוצר מקזחסטן במזרח ועד הים הבלטי, ועד לאוקראינה במערב, נוצר מחסור במוצרי חקלאות. כמובן שהמחסור יוצר שוק שחור במוצרי חקלאות, ובחלקים ניכרים של רוסיה הסתרר ממש רעב, ואחרים היו על סף רעב. בהמשך הגיע התור של אוקראינה. בסביבות 1930-31, החליט סטלין ליישם את המרקסיזם החקלאי גם באוקראינה. תוך שנתיים 70% מהחקלאות אורגנה בקולחוזים. הם שלחו בערך בין 25,000-35,000 פקידי ממשלה סובייטים לאוקראינה בשביל ליישם את הקולקטיביזציה. וצריך לזכור שלפני כן היה שיווי משקל והיה מספיק לכולם מוצרי חקלאות, מספיק שהיעילות של החקלאות ירדה ב-10 או 20 או 30% בשביל לגרום לרעב. כל בעל קרקעות נקרא בז'רגון הרוסי קולק. מספיק שהעסקת שני עיקרים בחווה שלך, נחשבת לקולק. הקולקים היו אויבי המהפכה. את הקולקים הם פשוט, את מעמד הקולקים סטלין החליט לחסל, פשוט לחסל. הקולקים הוגלו לסיביר לחינוך מחדש. מי שזכה לחינוך מחדש כבר לא ראה יותר את אור היום. באוקראינה לבדה מעריכים שבין 300 אלף למיליון הוגדרו כקולקים והוגלו מאוקראינה. מהר מאוד הסתרר, התחיל רעב באוקראינה, אבל לפני כן אחת הסיבות לרעב שם זה לא רק ירידת התפוקה החקלאית, אלא סטלין היה בדילמה. המחסור ברוסיה הולך וגובר. אז קומיסרים, פקידי הממשל הרוסי שארגנו את החקלאות מחדש באוקראינה, קיבלו גם הוראה לשנע דגנים מאוקראינה לרוסיה. אז שני הגורמים האלה ביחד גרמו לרעב, הניסיון ליישם קומוניזם הוא שגרם לרעב. והמומחים במרכאות כפולות שטוענים ההפך פשוט מדברים שטויות. סטלין לא רצה לחסל את האוקראינים, והרעב והמחסור היו בכל רוסיה. המחסור הזה ליווה את רוסיה עד לקץ הקומוניזם ב-1990-91. בועז, בקצרה. לא שומעים אותך. סליחה, כן, לא, פתחתי את המיקרופון אצלי, אז תודה רבה מוטי. אם יש למישהו שאלות או התייחסויות שהוא רוצה להוסיף, הוא יכול לעשות את זה בהרמת יד, ואני אפתח לו את המיקרופון. והנושא הבא, שאני אכנס אליו מעט יותר באריכות, הוא לתאר פרשה היסטורית שפחות מוכרת, וזה הפיכת הרומן הראשון של איין רנד, אנו החיים, שהוא הספר הראשון שאיין רנד כתבה, לאחר שהיא הצליחה לצאת מרוסיה הסובייטית והיגרה לארצות הברית, והספר הזה הפך לתורגם לאיטלקית ולאחר מכן הפך לסרט בתקופתו של מוסוליני. אז אני אשתף מסך עם מצגת, נראה רק אנחנו שנייה, זה לא הסוג השיתוף שרציתי. זהו. אוקיי. אז רואים, אפשר לסמן עם V או עם איזה סימן ביד. האם אתם רואים ברור את המצגת? יופי, תודה. סבבה. אז כמה מילים על הרקע.
איין רנד נולדה ברוסיה הסובייטית, למעשה ברוסיה הצארית, לא הסובייטית, טרום המהפכה ב-1905 בסנט פטרבורג, זאת תעודת הלידה שלה, היא נולדה תחת השם אליזה רוזנבאום, או אליסה רוזנבאום, איך שתרצו מבחינת ההגייה של השם, משפחה יהודית, אבא רוקח, מעמד ביניים גבוה, ולמעשה למדה צרפתית כמנהג התקופה נקרא לזה הבורגנות הנאורה יותר, זו הייתה השפה האינטלקטואלית של התקופה, קראה חוברות ילדים וכולי בצרפתית, והתחילה למעשה את מסלול הלימודים שלה דרך לימודים בסנט פטרבורג בין השאר, וכאשר ב-1917 היא בעצם רואה מהחלון שלה את מה שמתרחש מולה בזמן המהפכה הסובייטית. זאת אומרת, היא שומעת את היריות, את הדגלים האדומים, את הקוזקים ואת החיילים שמסתערים על ההמון, ויריות בתוך הרחובות, ולמעשה מה שאתם רואים שם, את הכיכר במצב נורמלי, ואת הכיכר באותה תקופה שבה ההפגנות ההמוניות התרחשו, ובעצם המהפכה הקומוניסטית התרחשה לה מתחת לבית. עכשיו, את שנות נערותיה היא בעצם עברה תוך כדי כך שהיא חובה את התהליך של ההשתלטות הקומוניסטית על רוסיה, וההשתלטות הזאת לובטה בעצם בעלאמה של הנכסים שלהם, עלאמה של בית המרקחת של האבא שלה, משלוח שלהם לעבוד באיזשהו קולחוז בתור רוקח, וגם לימודים במסגרת אקדמית באוניברסיטה של סנט פטרבורג, שבה היא למדה היסטוריה ופילוסופיה. עכשיו, הלימודים האלו הונצחו בתוך הספר, בסצנה בספר אנו החיים, יש קטע קטן של מה שנקרא, מה שהקומוניסטים אוהבים לעשות, זה מועצות. מועצות שבהם דנים בגורלם של החברים הלא מצייתים או אלה שלא נכנסו לתלם, ודוגמית לזה בעצם מונצחה בסרט שעליו אני אדבר. אז תראו קטע קטן שאיין רנד כותבת מזווית הראייה שלה על הקומוניזם. Quando tutto sarà passato e le tracce del bolscevismo saranno state disinfettate dalla storia, quest'inno sarà una magnifica marcia funebre. La marcia funebre dell'illusione rossa. Sciocca. Cosa state dicendo? Quanto vi pagano per andare in giro a spiare? Lo sapete qual è il posto per le ragazze come voi? Sì, dove uomini come voi non potrebbero entrare nemmeno dalla porta di servizio. Vedo che siete nuova qui. Dovreste essere più prudente. Abito al quarto piano e le scale sono rotte e sdrucciolevoli. Siate prudente voi quando verrete ad arrestarmi. Ma siete coraggiosa o solamente stupida? Lascio a voi di scoprirlo. Che hai fatto? Quello è della GPU, è uno dei membri più influenti. כן, אז הסצנה הזאת שראיתם היא בעצם סצנה שמתרחשת באוניברסיטת סנט פטרבורג, כאשר איין רנד עצמה ישבה שם באוניברסיטה, והיא מספרת שמה שהציל אותה זה היה שתלמידי השנים הראשונות לא הורשו להתבטא באספה. כי אם היא הייתה פותחת את הפה, אז היא הייתה כנראה נעלמת אחרי כן. כמו שקרה לאחד החברים של הלב בקרמן. וכמו שקרה לאחרים, ובעצם בסצנה הזאת, איין רנד מביאה לנו שתיים מהדמויות המרכזיות. לא כל כך שומעים אותך. כן, אני אומר, בסצנה הזאת, איין רנד מביאה את שתי הדמויות המרכזיות, שתי דמויות מרכזיות מהספר, את לאו שהוא איש המשטרה החשאית, ואת קירה שהיא בעצם בת דמותה של איין רנד. אנחנו נדלג קדימה, איין רנד מגיעה לארצות הברית, לאחר שהגיעה לארצות הברית נשארה לה מחויבות אחת עמוקה. כשהיא עזבה אז אמרו לה, צפרי להם שם, צפרי להם בארצות הברית שאנחנו מתים פה, שזה כלא גדול אחד, נוצר פה כלא ברוסיה הסובייטית. כי מה שקרה זה, בעקבות החוויה שלה,
בעקבות ההגעה שלה לארצות הברית, הציפייה שלה הייתה שהיא תגיע לארץ החופש, למקום שבו אנשים מעריכים את החירות ודוגלים בה ומכירים בה. ומה שהיא גילתה, היא גילתה שהיא מגיעה למדינה שהאינטלקטואלים בה מהללים ומשבחים את הניסוי הקומוניסטי המופלא. זאת אומרת, כמו שבישראל האינטליגנציה סו קולד והתנועה הסוציאליסטית תפסה, כך גם בארצות הברית ובכל מקום אחר. בכלל, סוף שנות ה-20 הייתה תקופה שבה הקולקטיביזם השתלט על כל אירופה. זאת אומרת, ברוסיה הקומוניסטים, בגרמניה הנאצים, באיטליה הפשיסטים הנאצים, וביפן הקאט שעטפה את הקיסר, הקאט המיליטריסטית שראתה את עליונות יפן והצורך שלה להשתלט על כל סביבתה. ואנחנו באיטליה הפשיסטית באותה תקופה, לקראת הכניסה למלחמת העולם השנייה, מתורגם הספר אנו החיים, נוי ויבי, זה הספר, והוא נעשה ללא רשות, ללא בקשת זכויות מאיין רנד. ומה שקורה זה שב-1942 יוצא לאקרנים באיטליה הסרט אנו החיים. עכשיו, איך מגיע הסרט הזה? איך זה הופך להיות לסרט? הספר הזה בעצם הוא ספר שאיין רנד מספרת שהוא מתאר את החיים ברוסיה הסובייטית, את האווירה, את מה שקורה בה, והיא כתבה את איין רנד כתבה את הספר לא רק על מנת לספר על הרוע של רוסיה הסובייטית, אלא לספר על הרוע של הקולקטיביזם שחונק את נפש האדם. זאת אומרת, ואת זה מה שראו המפיקים באולפני סקלרה, שהיה אחד האולפנים הגדולים באיטליה הפשיסטית. עכשיו, הצד הפשיסטי בדרך כלל, בראייה הראשונה שלו, זאת ראייה שטחית. זאת אומרת, מבחינתו, הספר תוקף את הקומוניזם, זה נושא לגיטימי, אפשר לעשות עליו סרט. באיטליה של אותה תקופה היא הייתה מבודדת עם הכניסה למלחמת העולם השנייה. איטליה בעצם נותקו היחסים שלה עם העולם, לא עוד סרטים מארצות הברית, ממקומות אחרים, ובעצם האולפנים באיטליה מפיקים את הסרטים לתצרוכת עצמית, והבמאי, המפיקים, מתלהבים מהעלילה שלנו החיים, ומעבירים אותו לצנזורה ומקבלים אישור לצלם את הסרט הזה. כאשר הצנזורה בשלב ראשון רואה בו רק סרט וספר אנטי-קומוניסטי. עכשיו, מה שקרה זה שהאולפנים ניגשו להפקת הסרט. הסרט הופק כמובן ללא זכויות, בלי שאיין רנד בכלל יודעת. הבמאי היה גופרדו אלסנדריני שנמצא פה בתמונה. השחקנים המרכזיים היו שניים שהיו פחות מוכרים, היו אלידה ואלי, היפהפייה שנמצאת פה באמצע בתפקיד קירה, ורוסנו ברזי בתפקיד לאו, זה לאו החתיך, ופוסקו גיאצי שהיה שחקן קולנוע מוכר ומאוד מוערך באיטליה, שיחק את התפקיד של אנדרי, איש המשטרה החשאית הקומוניסטית. ובעצם מה שקרה כשהסרט הזה צולם, והוא צולם בצורה מעניינת, כשהתסריטאים הביאו לבמאי את התסריט שהם הכינו, הוא פשוט זרק אותו לפח, כי הם עשו כל מיני התאמות של טקסטים שהתאימו לפשיסטים, והבמאי מאוד לא אהב את ההתאמות האלה, אז מה שהם עשו, הם פשוט לקחו את הספר, וצילמו תוך כדי כך שהם כותבים את התסריט מתוך הספר תוך כדי התקדמות בצילומים. זה כנראה גרם לכך שהסרט היה מאוד נאמן, אבל גם מאוד ארוך. והסרט שוחרר לאקרנים בשנת 42 כשני סרטים של שעתיים, ביחד 4 שעות. ואנשים היו צריכים לחכות חצי שנה בשביל לקנות כרטיס, זאת אומרת נוצרה התנפלות על הכרטיסים לסרט הזה, ואנשים עמדו ברחוב
מקצה, מפינה אל פינה בתור בשביל לקנות כרטיסים, ההצלחה הייתה עצומה, ומה שהאזרחים באיטליה הבינו, מה שבהתחלה הצנזורה לא הבינה, שלא מדובר פה בסרט אנטי-קומוניסטי בלבד, אלא בסרט אנטי-דיקטטורי ואנטי-טוטליטרי, באשר הוא, ולא משנה אם המדים שלו הם חומים או אדומים או, או ירוקים או לבנים, ולא משנה מה צבע הדגל, אלא משנה העיקרון, ולא ה, נקרא לזה התמונה של היער ולא העץ הספציפי. ההצלחה הייתה עצומה, וברזי, שהיה אחד השחקנים בסרט, אומר, זה היה להיט גדול, בקולנוע ברומא אנשים עמדו בתור 3 חודשים, אחד הקולנועים המורכזים. עכשיו, למרות שהסרט שוחרר בשני חלקים, הקרינו אותו בשני קולנועים נפרדים בסיכרון, זאת אומרת, בבוקר בקולנוע הזה, ואחרי כן בקולנוע השני, כך שאנשים נכנסו לקולנוע אחד, עברו לקולנוע השני להמשיך לראות, ומה שקרה זה גם שההצלחה באמת התקבלה בצורה מדהימה. מעבר לזה, זה, היו שאמרו על זה שזה חלף עם הרוח האיטלקית, האיטלקי מבחינת הסנסציה שרצה, ואנשים התחילו לקרוא בשמות לאו וקירה לילדים שלהם באיטליה. זאת אומרת, פתאום רואים הופעה של השמות האלה בתקופה הזאת, והשם של הסרט גם הפך להיות סלוגנים. במקום אדיו קירה, אנשים התחילו לצחוק ולהגיד אדיו לירה, כשהם מתייחסים לאינפלציה שהייתה באיטליה באותה תקופה, ובמקום אנו החיים, הם קראו לזה אנו המתים. זאת אומרת, ושוב, היה כאן הרבה מאוד הומור שחור. עכשיו, מה שהאזרחי איטליה והסנסציה שהסרט עשה לא עבר בלי תשומת לב של הצנזורה, ובמהרה הוא עברה הוראה למנהל האולפנים לאסוף את כל ההעתקים של הסרט ואת הנגטיב שממנו מדפיסים את ההעתקים ולהעביר אותם למשרדי הצנזורה להשמדה. הודיעו לו שהוא מפוטר מעבודתו בזה הרגע, זאת אומרת הוא לא עוד יושב באולפני סקלרה, זאת אומרת, אותו אחד ש... וזה דרך אגב המאפיין של הפשיזם, נכון, לא הלאימו את אמצעי היצור, אבל שלטו בהם בלי להלאים אותם. זאת אומרת, בלי לקרוא להם אמצעי של האמונים, אלא פשוט הרגו את מי שלא ציית או זרקו אותו לאן שהוא, הוא פותר מעבודתו, פותר מעבודתו באוניברסיטה, וכל העותקים נאספו מבתי הקולנוע. ומה שאתם ראיתם עכשיו זה קטע מסרט ששוחזר, ואיך הוא ניצל? הוא ניצל על ידי זה שמנהל האולפנים לקח את הנגטיב האמיתי, הוציא אותו מהקופסה, שם שם נגטיב של סרט אחר שהיה פחות חשוב, כי הוא הבין שהסרט הזה הוא אחד הסרטים החשובים ביותר שהאולפנים הפיקו אי פעם, שמה, ונתן לאחד העובדים של האולפן להחביא את זה, הוא אמר לו, קח את הדבר הזה ותחביא את זה, תקבור את זה, תשים את זה באיזשהו מקום שאף אחד לא ימצא, ובאמת הוא קבר את זה באיזה מרתף, והסרט למעשה ניצל בצורה הזאת, היא הנגטיב המקורי. בשנת 1960 הוא התגלה מחדש, עורכי הדין של איין רנד נסעו לאיטליה, למעשה כל הסרטים של אולפני סקלרה נמכרו לאיזשהו גוף אחר, הם ישבו איתם, ראו את רשימת הסרטים שהם רכשו, ראו את אנו החיים שם בפנים, הצליחו לגלות את הנגטיב, שחזרו אותו, לקחו אותו לתיקון, טיפול וכו', והוא למעשה שוחרר מחדש, והיום אם אתם תריצו We The Living, The Movie ביוטיוב, אתם תראו סצנות מתוך הסרט, ואפשר לראות את הסרט הזה גם, הוא נמצא נקרא לזה בשירותי הסטרימינג, הוידאו וכך הלאה, אפשר לראות אותו. אז זה הסיפור שלנו החיים באיטליה הפשיסטית, זאתי הכרזה שיצא אז ופרסמה את הסרט, זאתי מצד שמאל הכרזה החדשה, ומה שאתם רואים הוא גם כמובן הספר אנו החיים, שכל משתתפי המפגש הזה שירצו גם לקבל טעימה ממה המשמעות של קומוניזם, ממי שבאמת חווה אותו וידע מה זה, והכיר אותו לעומק, ויוכל לקרוא בספר הזה ולהתרשם ולהבין את המשמעות של השיטה הפוליטית, חברתית, מוסרית הזאת, והנזק שהיא עשתה לנפש האדם.
אז זה באשר ל זה באשר לאנו החיים באיטליה הפשיסטית. כמובן נוצרה פה תופעה מיוחדת במינה, שלמרות שגם הפשיסטים וגם הקומוניסטים רוצים לספר לנו את הסיפור שזה משהו שונה לגמרי, בכלל לא אותו דבר, מי שרואה את העיקרון מעבר לפרטים מזהה שיש פה עיקרון אחד, והוא קולקטיביזם של הכפפת הפרט ושיעבודו לגחמות הכלל, וזה יכול להיות הגזע, הדת, הלאום, המעמד, you name it. קחו איזו חבילה קולקטיביסטית כלשהי, תחפיפו את האינדיבידואל ותאמרו לו שחייו אינה כקליפת השום לטובת המטרה הנעלה, וזה יכול להיות למעשה כל דבר, החל מאותה תקופה שבה אפלטון ביקש להקים ממלכה עם מלך פילוסוף שיחפיף את רצון כולם אליו. אז זה המסר שיש לנו, והמסר הזה היום מהדהד פעם נוספת, כשאנחנו רואים את הניסיון של פוטין להחזיר את רוסיה לגדולתה, ניסיון שכמובן יקבור את שאריות הסיכוי של רוסיה לחזור למשפחת העמים ולסגשג. היום באיזה שיחת פייסבוק כזאת, אמרתי למישהו שהילל את פוטין, אמרתי לו כן, הוא לקח מדינה ה-GDP פר קפיטה שלה או משהו כמו איטליה, והוא הולך להפוך אותה לאנגולה, שזה באמת הישג פנטסטי שרק פוטין כנראה יכול להגיע אליו, שלא לדבר על זה שהוא ייחד את נאטו, יצרף אליה את מדינות סקנדינביה שישבו בצד עד עכשיו, יחזק את העמידה הדמוקרטית מול התקפות טרוריסטיות כאלה של מדינות פרועות. ודבר אחד טעיתי, והוא שה-GDP של איטליה הרבה יותר גבוה מאשר של רוסיה. זאת אומרת, ה-GDP פר קפיטה הוא כמעט כפול, ואני התנצלתי בפני האיטלקים בפייסבוק בעקבות הטעות הזאת, ובכל מקרה המצב שלהם הולך להיות הרבה יותר גרוע עכשיו, ועדיין אנחנו רואים אנשים שמעללים את הכוח והבריונות בשם הריאל פוליטיק, מה שנקרא, ואני מקווה מאוד שאנחנו ניתן מקום הרבה יותר משמעותי להבנה המוסרית של העקרונות שמאפשרים סגסוג אנושי ויסודם בחירות וחופש. זהו, אני פותח את הבמה אם יש שאלות או מחשבות, ואתם מוזמנים בהצבעה לבקש, ואני אפתח את המיקרופונים. כן, תודה אביב. אז כן, אז אני בועז איתך. אהלן, היה מאוד מעניין. רציתי לשאול למה המון אנשים מתבלבלים לגבי מי התוקף ומי הקורבן. זה דרך אגב, אחד הדברים המעניינים זה כשאנחנו מדברים על יום הזיכרון לקורבנות הקומוניזם והסוציאליזם, אז אנשים נדעמים בכלל ואומרים, מה פתאום צריך לעשות יום זיכרון לקורבנות הקפיטליזם? עכשיו יש כאן, ואז כאילו אחד התגובות האוטומטיות שלי הייתה, מה זאת אומרת קורבנות הקפיטליזם? כאילו אכלו יותר מדי המבורגרים וסובלים מלחץ דם וכאילו לא שלטו בכיף שלהם לאכול. כן, בעולם המערבי סובלים מהשמנה, בעולם הקומוניסטי-סוציאליסטי סובלים מאובדן משקל, כמו שקרה לאזרחי ונצואלה, שאיבדו בשנים הראשונות לשלטון צ'אבז, איבדו 11 קילו בממוצע לבן אדם. זאת אומרת, תוכנית הרזיה לאומית עצומה. אז אני חושב שיש פה איזשהו בלבול, קודם כל בהגדרות. זאת אומרת, יש כאן דברים יסודיים שמקשים על אנשים לחשוב בעקרונות. זאת אומרת, מבחינתם קפיטליזם זה איזו חבילה לא ברורה, שכל פעם שמישהו קיבל כסף ממישהו זה קפיטליזם. זאת אומרת, אם יש איזה סוחר עבדים שקיבל בוכתה של כסף בשביל להבריח כמה עבדים, אז הוא קפיטליסט, ובזה נגמר העניין.
זה בכלל לא נמדד, זה בכלל לא מגיע להבנה של מהי הגדרת קפיטליזם כמערכת שמכבדת זכויות קניין וזכויות לחיים, שכמובן הופכת את סוחר העבדים ללא קפיטליסט. עכשיו, ברגע שאין לך את ההגדרה הזאת, ואין לך הגדרה של מה זה זכויות קניין, אז כל השאר זה עכשיו פרטים שאתה יכול להיות קהלי נידף ברוח. יכניסו לך קצת סיפורים על דברים רעים שעשו אנשים שקיבלו כסף עבור זה, והרי לך הרוע של הקפיטליזם. אז אנחנו פשוט, מה שנקרא, לא מדברים על אותו דבר. וזו אחת הבעיות, ואי אפשר לקצר פה קיצורי דרך. זאת אומרת, מי שאיננו מבין את היסודות הבסיסיים של מהם זכויות קניין, מהם זכויות אדם, מהי הזכות לחיים, ולא מבין איזה מערכת מכבדת אותם ואיזה לא מכבדת אותם, נתקשה מאוד לשכנע אותו, להסביר לו מה ההבדל בין קפיטליזם לקומוניזם, שבו אין כבוד לזכויות קניין וחירות הפרט, לעומת מערכת שיש בה כבוד. עכשיו, כמובן שהתוצאות מתבטאות גם בשטח. למשל, בהקשר של הפרשה האחרונה של הפלישה לאוקראינה, אז אוקראינה מוצגת כתוקפנית על ידי, נקרא לזה, הפוטיניסטים. למה? כי היא חוברת לנאטו. אבל כמובן, רוצה לחבור לנאטו וזה מהווה איום. אבל מה ההבדל בין נאטו לבין ברית ורשה לצורך העניין, אם אנחנו נדבר על תקופת המלחמה הקרה? ברית ורשה הוקמה על מנת לתקוף את חברות ברית ורשה. זאת אומרת, אם חלילה הצ'כים רוצים חירות, אז ברית ורשה שולחת את הטנקים לפראג על מנת לדכא את שאיפתם של הצ'כוסלובקים לחירות. לשם כך היא נועדה. בעוד שברית נאטו נועדה למנוע את השיעבוד של אזרחי המדינות של הברית. וזה כמובן הבדל מאוד מאוד עקרוני למה אתה נועד. זה שיש גדר, זה לא אומר שיש לה אותו פונקציה. במזרח גרמניה ובצפון קוריאה, הגדר נועדה למנוע בריחה של האזרחים שלך. במקומות אחרים היא בדרך כלל נועדה למנוע כניסה של אזרחים. וזה ההבדל, לא למנוע בריחה שלהם. ומפת ההגירה העולמית מספרת לנו את הסיפור. כן, מוטי? אני מבקש להשלים את בועז במספר משפטים. המרקסיזם, הקומוניזם, ניצח רק בחזית אחת. בכל החזיתות הוא נכשל, בכל הניסיונות הוא נכשל. בדבר אחד הוא הצליח בגדול. החיידק הסוציאליסטי התנחל במוחות ההמונים בכל העולם. שוויוניות זו מטרת על של כל המדינות ושל כל הפוליטיקאים. וכולם מסכימים לזה. אם אנחנו רוצים להסביר את עליונות הקפיטליזם, אני צריך להקדיש לזה 500 מילים. אם אני רוצה להצדיק את הסוציאליזם, אתם יודעים איך קוראים לסוציאליזם היום? חברתיות. אין אחד שהוא לא חברתי. אין פוליטיקאי שהוא לא חברתי היום. הם מתחרים ביניהם מי יותר חברתי. גם הזכירות בעיתונים, מי הוא הפרלמנטר הטוב ביותר, מדי שנה כותבים את זה בעיתונים. מי זה? מי שהגיש יותר הצעות חוק. מה זה הצעות חוק? הצעות החוק ביסודם הם איך להגדיל את השעיבוד של האזרחים. רוב הצעות החוק הם כאלה. איך לגבות יותר מיסים, איך להרבות ברגולציה, איך לכפות יותר על העם הנבער שלא מבין מה טוב לו. אז עכשיו, בשביל להסביר את העמדה שלנו, אנחנו נזקקים ל-500-700 אלף מילים. בשביל להצדיק את העמדה החברתית הסוציאליסטית, קל מאוד. נעשה שכולם יהיו שווים, ניקח מעשירים, ניתן לעניים, האנשים חשים את זה ברגש, זה עושה להם חם בבטן. וזה הסיפור בקיצור. קשה לי, אני מתחבט כבר הרבה שנים, למצוא את שלושת משפטי המפתח, שאני יכול בקלות להסביר את העניין. קשה מאוד. כן. בבקשה, עמית, תציג את העניין. אני מגיב להרמות יד, דרך אגב, אז אתם יכולים להשתמש באייקון הזה שנמצא פה בזום. כן.
יכול להיות אבל שזה מוכיח במידה מסוימת שהמרקסיזם הוא דת, כמו נגיד שהנצרות לקחה איזה חג פגני ועשתה ממנו את חג המולד, ככה בהתחלה לפחות אני יודע שזה היה איזה חג פגני או חג טבע של עמים אודו-אירופיים, למשל בגרמניה אפילו מיליונרים וקפיטליסטים חגגו את זה כחג גרמני מסורתי של תחילת עונת הצמיחה או משהו כזה. וקרל מרקס שבא מגרמניה פשוט החליט שהוא מלביש את זה בשביל הדת החדשה שהוא יישא. לא בטוח שקרל מרקס יזם את החג. כן, וגם אני לא מומחה בפולקלור ובהיסטוריה של הפולקלור השונה שהתמזג לתוך העניין, אבל אין ספק שהסיפורים שדתות מספרות הם כוח מניע חשוב, ולא סתם העולם מחולק לגושים דתיים שנאבקים על הגמוניה וצמיחה, והרבה פעמים גם אמרת דת, וזה עונה להרבה מאוד צרכים אצל אנשים. ודת, צריך לזכור, דת זה מילה נרדפת לחוק, זה איזשהו סט או מערכת חוקים שלפיו אתה מקיים את חייך, ולמעשה כל שיטת מוסר היא סוג של מערכת חוקים כזאת. רק שכמובן מה שאנחנו שואפים אליו זה ששיטת המוסר, או אם אתה רוצה תקרא לזה דת, או הדת הליברלית, אתה יכול לקרוא לה גם דת, היא תהיה כזאת שנותנת את החירות לאדם לבחור את דרכו, כל עוד הוא לא פוגע באחרים. ואת הדבר הזה בדרך כלל דתות מדכאות לא מאפשרות, כיוון שהן מתקשות להתמודד בתחרות בלי להפעיל כוח. ובמובן הזה הייתי אומר שזה דווקא ניצחון גדול של הגישה הליברלית, העובדה שהיא יכולה לנצח ולהיות חזקה יותר בלי להפעיל כפייה על חבריה, אלא כתוצאה מרצון חופשי. ואגב, מה שראינו פה היום, ראינו בחודש וחצי, חודשיים האחרונים באוקראינה, ראינו שקם מנהיג, שמי שנתפס כליצן מקומי ובדרן, מתחיל להגיד דברים אמיתיים, נכוחים, על החשיבות של חירות ועל העמידה שלו, ומפגין ביטחון ועוצמה מוסרית, ואתה רואה שהוא מגייס את העולם. זאת אומרת, הנשק הסודי של אוקראינה, זה לא המיקום שלהם או המספר האנשים, אלא זה החוסן שלדעתי אוקרן, וכנראה גם נמצא שם בציבור, אבל גם אוקרן מהשלטון בעמידה, שהוא אמר, אני לא זקוק לטרמפ, אני זקוק לתחמושת. והמסר הזה הזכיר כנראה לכל המדינאים והפוליטיקאים במערב, מי הם אמורים היו להיות, ואנחנו רואים היום דיבורים צ'רצ'ליאנים מתחילים להישמע מכל מיני כיוונים, גם בפולין, גם בבריטניה, גם במקומות אחרים, שמבינים שאסור שיהיה פה מצב שרוסיה יוצאת כשידה העליונה מהמערכה הזאת, כיוון שזה לא ייגמר שם. אז ברור שרוסיה עכשיו הולכת להיגרר, בעל כורחה, צועקת, מצווחת, עושה את כל התעמולה שהיא רוצה, אבל היא הולכת להיגרר איזה 50 שנה אחורה. וזה מה שיקרה פה כתוצאה מזה. והכוח הוא כוח מוסרי קודם כל, כוח ויכולת לבטא את הדברים נכוחה. אני אפנה אתכם בהמשך לנאום שאני שמתי גם בפייסבוק אצלי, של שרת החוץ הבריטית, שאני העליתי אותו גם בעקבות זאת ששאלתי את השאלה, את העוקבים, והרבה מאוד תשובות התקבלו, מה הלקח החשוב ביותר שאנחנו לומדים מהסיפור באוקראינה ומהמלחמה ומהפלישה. אז יש כל מיני תשובות, כמו אסור לוותר על נשק גרעיני, אי אפשר לסמוך על לאטו, אי אפשר לסמוך על האמריקאים, הרבה מאוד תשובות שאני רואה אותן גם כחצאי קלישאות. התשובה העמוקה יותר עבורי זה שלעמידה שלך על צדקת הדרך ועמידה על עקרונות מוסר יש כוח עצום שיכול לגייס את העולם, בדיוק כמו שהעולם תמך בישראל כשהיא נאבקה על קיומה, ומתגייס היום לתמוך באוקראינה שהיא נאבקת על קיומה כמדינה חופשית
יחסית לאלטרנטיבה. זה הכל באופן יחסי, גם ישראל היא לא מושלמת, אבל היא יחסית איש של חופש בסביבה שבה היא נמצאת. כן, אני פותח את הבמה, אם יש מישהו נוסף שרוצה להתייחס או לומר משהו. אביב, כן, איך פספסתי את היד, אני מבקש לך. עולה, יופי. כן, נדמה שבאחת השיחות כאן זה עלה באיזשהו שלב. מה זה המונח קפיטליזם? מי המציא אותו? לפי מיטב הבנתי זה מונח שהמציאו הקומוניסטים סוציאליסטים כמונח גנאי לשוק חופשי. אז בבקשה, למחוק את המונח הזה. אני לא מכיר שום אינסטלטור שמחזיק משאבי הון ומנצל את העני והמסכן. גם לא שום סוחר קטן ושום דבר אחר. אנחנו נגררים לתוך השפה שלהם. אנחנו מכירים את זה היום בהמון דברים אחרים, ואנחנו נגררים את זה במקום להגיד עצור. זה כמו שהם אומרים היום, הם המציאו את המונח ליברליזם, הם לא ליברלים, הם פשיסטים. הם מאמצים המון מונחים ואנחנו נגררים אחריהם. הם פוסט-ליברלים, זה הנאו-קומוניזם למעשה מה שקורה היום בליברליזם החדש, ואנחנו צריכים פשוט להכניס את עולם המונחים הנכון. זה נורא פשוט לטעמי, ואנחנו הצלחנו לעשות זה בכמה דברים בתהליכים. אני לא זוכר כרגע דוגמאות, אבל היה לנו אי אלו דברים. כן. זה פוסט-ליברליזם, זה פוסט-פמיניזם. אני יכול לומר לך אחד השיקולים לקרוא לתנועה ליברלית החדשה, התנועה ליברלית החדשה, היה לא לוותר על המונח ליברליזם ולהפקיר אותו למה שיותר נכון לקרנות אותו סוציאליזם. אז אני לא הולך לכיוון, זאת אומרת, לא כולם שם פשיסטים, אבל הם סוציאליסטים. בכל אופן... ההתנהגות פשיסטית, המונח הוא לא פשיסט. זה קרה בארצות הברית, שבעצם המונח הופקר, זה אותו דבר, והמונח קפיטליזם, לצורך העניין, יש לך שתי אפשרויות. אחד, להיפטר מהמונח לגמרי כמו שאתה הצעת, אם הוא לגמרי אאוט. אפשרות אחרת זה להבין שקפיטל וכסף, כשהוא נוצר בצורה ישרה, הוא ערך גדול ונעלה וחיוני. הוא מבטא את היצרנות האנושית, הוא מבטא עבודה אגורה בצורה קפואה, הוא מבטא הרבה מאוד ערכים חיוביים. ואז הוא שוק חופשי. ונכון, ומשום כך... יפה, אז... אדם סמית קרא מערכת החירות לשוק החופשי, ושוק חופשי. אוקיי. נכון להשתמש במונח קפיטליזם, זה נכון שזה הגיע מהוגים קומוניסטים, שרצו לאפיין את הבדלי מעמדות, ואלה שיש להם קפיטל ואלה שאין להם קפיטל, אבל מבחינתי אני מוכן גם לצקת משמעות יותר מדויקת, והגדרה יותר מדויקת, בנושא של במונח קפיטליזם וגם להשתמש בו וגם בשוק חופשי ולהפך לא להיגרר לזה כי זה מכניס לנו תמיד למגננה, זה כמו ביביזם, זה כמו כל מיני מונחים כאלה שתמיד אתה יוצא בהם הגרוע. כן, טוב, התייחסויות נוספות שמישהו מעוניין להתייחס? רק שנייה, כן, אני רואה, אוקיי, טוב, אז אנחנו, רק שנייה, אני רוצה פה לראות אם שרן אסקל רוצה עוד להיכנס. ננצל את הבמה שוב לעשות פרסומת חסרת פושה, ברשותך בועז. ודאי, זה הזמן, זה דרך אגב, אנחנו נעבור לפרסומות חסרות בושה. מיד אחרי שאני אראה לכם את הספר הזה ואגיד לכם שכל מי שיפנה יקבל מחיר מיוחד, תפנו בפרטי. בבקשה אלן, תשווק את מרכולתך. כן, אז הספר כסף של אחרים, באמת, אם אתם רוצים, קודם כל, ודאי תקנו את הספרים שבועז מוכר לכם, אבל אני רציתי להוסיף עוד משהו מהפן הישראלי ככה שייתן לנו את ה... יש שם פרק שער שלם שמדבר על כלכלה ופרטציה, וגם דיונים ככה על מה זה שוק חופשי והרעיון של שכנוע לעומת כפייה. יש שם גם אספקט על כלכלת בריאות וגם על סביבה, ואני מקווה מאוד קיצר, אני ממליץ לכם לקנות את הספר גם לכם וגם לאחרים. אני אשים לכם את הקישור עוד פעם בצ'אט, ונקווה שהספר יצליח, ננסה לעשות עליו רעש. כן, אני אספר לכם,
כן, כן, בבקשה. אני רוצה רק הערה אחת, שהקומוניזם נכשל אפילו במודל האידיאלי ביותר שלו, הקיבוצים בישראל. צורות שונות של קומוניזם היו, אבל מודל אידיאלי ליישום קומוניזם כמו הקיבוצים לא היה בשום מקום. הקיבוצניקים, עם ייסוד גניה, היו אנשים חדורי אמונה, הם באמת האמינו בכל ליבם ברעיון הקומוניסטי. הם, מה שלא היה ככה בארצות אחרות. כולם כאיש אחד, הם היו חדורי אידיאולוגיה ופריקים של הרעיון. יותר מזה, הם קיבלו את הקרקע, את האמצעי הייצור בחינם. הם קיבלו אותם מגדולי הקפיטליסטים היהודים בעולם, את אמצעי הייצור האלה. וזו הייתה גם מסגרת קטנה, כי תמיד יש אוהדי קומוניזם שטענו, הקומוניזם לא מתאים למדינות ענק כמו רוסיה. אז הנה לכם, היה קבוצה ניצוי בתנאים האידיאליים. חבורה קטנה של אנשים אידיאליסטים שגם האמינו בזה. ומסתבר שלא היה עשור אחד בתולדות התנועה הקיבוצית שהם לא הגיעו לחדלות פרעון. למרות הסיוע מכל הצדדים ומסביב. עד שהכל צף בעלה בשנות ה-90, כשהם עם מה שנקרא משבר התנועה הקיבוצית, הגיעו לחובות שהם לא יכלו לעמוד בהם, התנועה הקיבוצית פשוט פשטה את הרגל, אין מילים אחרות. מתי התנועה הקיבוצית, לא כתנועה, אלא כקיבוצים בודדים, הצליחה בגדול? ברגע שהם אימצו מודלים קפיטליסטיים. אז גם הניסוי האידיאלי בתולדות האנושות של הקומוניזם נכשל. ובהזדמנות הזאת כדאי להזכיר גם את ספרו של יהודה הראל, להפריט, שתעשו על זה איזה הרצאה בגוגל, תמצאו את הספר, מומלץ מאוד לקרוא. יהודה הראל צמח כקומוניסט, הוביל את התנועה הקיבוצית, הוביל את ההקמה של הקיבוצים ברמת הגולן אחרי ששת הימים, גדל בבית של מי שהיה השגריר ראשון של ישראל ברוסיה הסובייטית, למעשה היה אדום מבפנים ומבחוץ, והאמין בכל ליבו ברעיון, עד שהוא בדק לעומק את התוצאות שלו, וראה שהעסק לא עובד, זאת אומרת לא עובד בלי תמיכה, מדובר פה בגזע שנראה מפואר מבחוץ, אבל רקוב מבפנים. ואז הוא בעצם כתב את הספר הקיבוץ החדש, ולאחר מכן להפריט, ו... טען לצורך לעבור למודל של הפרטה וקניין פרטי. וככה גם היום הקיבוץ שבו הוא חי, מרום גולן, היום הפך להיות קיבוץ שבו כל הנחלות והרכוש הוא פרטי. נוסיף על מה ש... בוא, קודם כל, הספר להפריט הוא מעולה, ונוסיף על מה שמוטי אמר, מה שאמר פיים קישון, שהקומוניזם הוא תיאוריה מעולה. הבעיה, יש איתו בעיה אחת, אפשר ליישם אותו. כן. ועל זה הוסיף ריין רם. גם כתיאוריה היא לא מעולה. הגישה האובייקטיביסטית אומרת שתיאוריה טובה היא תיאוריה שניתנת להגשמה, לפיכך תיאוריה כזאת היא ומשיגה את מטרותיה, אז אולי היא ניתנת להגשמה, אבל המטרות אכזריות ורעות, ולפיכך גם ההגשמה היא איומה ונוראה, זאת אומרת היא במקרה הפחות נורא רק מדררת אנשים לעוני מרוד, במקרה הנורא היא גם הופכת אותם לאוכלי אדם. ועל זה כבר כתבו סולג'יניצין ואחרים, ובפוסט שפרסמתי לא מזמן של יבגני קיסן, הפסנתרן הגאון הבריטי-ישראלי, לאחר שהוא בעצם נמלט מרוסיה, הוא מספר בין השאר על המצב שנוצר היום שבו העולם איננו מצליח ללמוד מהניסיון שהיה לנו עם היטלר והיה לנו עם סטלין וכו', ולא לומד, והוא מצטט סיפור של סולג'ניצ'ין שבו באחד הגולגים פונה הגיבור לעיקר פשוט
שנמצא איתו שם במחנה העבודה ושואל אותו, תגיד לי, מי יכול לספר לנו מה נכון ומה לא נכון, מה צודק ומה לא צודק? ואז הוא אומר לו, זה מאוד פשוט, אלה שהורגים זאבים צודקים ואוכלי האדם לא צודקים. וזאת היא הבחירה שלנו, להילחם ברוע ולהגן על התרבות האנושית ועל כל מה שאפשר לאהוב ולהעריך בה, או לאכול בני אדם, שזו בשפה המאוד מאוד פשוטה וגסה של אותו עיקר, מתוארים כאוכלי אדם. אז זה המסר שלנו בעניין הזה. אני אגיד לכם עוד לפני שאנחנו מסיימים, שגם יהודה הראל וגם אותי וגם חברים נוספים יהיו איתנו בכנס החירות השמיני שמיועד להתקיים ב-14/6. אז תעקבו אחרי הפרסומים של התנועה הליברלית, מרכז אין רנד, מקומות אחרים, ותראו מידע נוסף לגבי הכנס. הצטרפה אלינו חברת הכנסת ויושבת ראש ועדת החינוך, שרן אסקל. אז שרן, קודם כל ברוכה המצטרפת, אני גם עושה אותך קו-הוסטית וגם את יכולה לפתוח את המיקרופון, ואני קודם כל מודה לשרן שהצליחה לפנות זמן בלוז ולהצטרף אלינו לטובת העניין. היא אמנם הפסידה את החלקים המעניינים של המפגש שעברנו כבר, אבל אני בטוח שנמצא את ההזדמנות להשלים. ושרן, אני נותן לך את הבמה, בבקשה. אז קודם כל, תודה רבה בועז, תודה רבה על הבמה, ואני רוצה לומר ככה באמת ערב טוב לכל שוחרי החירות ואשר הם מרחבי מדינת ישראל, שהצטרפו לטקס החשוב הזה ולאירוע החשוב הזה לזכרם של קורבנות הקומוניזם. בועז, אני רוצה להודות לך במיוחד ולתנועה הליברלית על היוזמה הכל כך חשובה הזו. אנחנו רואים שבתוך השבועיים האחרונים, הם שבועיים קצרים כאלו, שבמדינת ישראל מסתתרים מספר ימי זיכרון או חג, שהמטרה שלהם בעצם לזכור, ללמוד, להפיק לקחים, מסרים על החיים שלנו כאן בארץ ישראל, התפקיד שלנו כאינדיבידואלים בחברה שלנו, ואיפשהו בין כל הימים האלו, האחד במאי הוא ככה לפעמים נעלם. ביום השואה אנחנו בעצם מתכנסים כדי לזכור את המחיר הכבד ששילמו על כך שלא הייתה קיימת מדינה כמו ישראל, ואנחנו זוכרים מה קרה כאשר הופשטה מבני אדם חירותם, תקווה שלהם, רכוש שלהם בשם רעיון של הריץ, כזה אכזר. אנחנו זוכרים ביום הזה את הזוועות, איזה קיצוניות אנושית אכזרית, נטולת חמאה, נטולת חמלה, אדם יכול להגיע. ובשבוע הבא עוד מעט ביום הזיכרון אנחנו כולנו נזכור את המחיר הכבד שאנחנו משלמים עבור החיים כאן במדינת ישראל, עבור החירות של כולנו כדי לחיות כעם חופשי, כאינדיבידואלים, בעלי זכויות, בעלי רצונות, שאיפות, ולתת לילדינו חירות אמיתית של בחירה והגשמה עצמית. נכון, המדינה שלנו לא מושלמת ויש לנו עוד דרך ארוכה לפנינו בהמון המון תחומים, אבל היום הזה הוא זיכרון לכך, כלומר יום הזיכרון הוא באמת זיכרון של החירות, יש מחיר כבד וכואב. אנחנו גם עוד מעט נחגוג את יום העצמאות שמלווה בחגיגה אחת גדולה של חירות אישית, חירות לאומית שמסמלת את השחרור שלנו, בין אם זה מגורמים זרים שניסו לחנך אותנו לאורך דורי דורות איך לחיות את חיינו, אנחנו חוגגים את החירות, את היכולת להגן על עצמנו בכוחות עצמנו. ודווקא היום, הראשון במאי, הרבה פעמים ככה הולך לאיבוד בין כל ימי הזיכרון האלו, ואני חושבת שהוא מאוד משמעותי וחשוב שכולנו נזכור אותו ונציין אותו.
שנפיק לקחים, שלא נשכח את מאות מיליוני האנשים מסביב לעולם ששילמו בחייהם ועדיין משלמים גם היום מחירים קשים, כאילו הם היו גרגר אבק, את כל אלו שנרצחים ונרצחו בשיטות מזעזעות, בתור חלק מניסוי אנושי קומוניסטי בסדר גודל עצום, בשם איזו אידיאולוגיה רצחנית של עיבוד הזהות האישית, הפשטת האדם מכל רכוש ובעלות, דיכוי של כל יוזמה או שאיפה אישית. כל זה לטובת אדם או קבוצה קטנה, הקופה את רצונותיה, שאיפותיה, חלומה, על מיליוני בני אדם, תוך סבל נוראי, דיכוי ורעב. אנחנו רואים גם, אפילו פה במדינת ישראל, למרות אותם לקחים שאנחנו לומדים מאותם משטרים, את הקיצוניים המטורללים שיוצאים לרחובות כדי לחגוג את אותם מריצים קומוניסטים. הם ממש חוגגים רוצחים שעל מעשיהם אין מחילה. הרבה פעמים קל להם להסתתר מאחורי כל מיני שלטים כאלו שאומרים שוויון לכולם במקום עוני לכולם. או שלטים שכתוב עליהם חלוקת עושר מחדש במקום המשפט תלאימו הכל ותעשירו את אלו שמקורבים בעצם לצלחת. או שהם קוראים חו מהעשירים ותנו לעניים, במקום לכתוב את המשמעות האמיתית של תעצרו השקעות בהון אנושי שמקדם את האנושות. אל תעודדו הצלחה, אל תתגמלו חריצות. וחשוב שאנחנו, ואני מאוד שמחה שהתנועה הליברלית החדשה לקחה זו כיוזמה להזכיר לכולם את אותם משטרים רצחניים ואת המשמעות של אותם המעשים של הקומוניסטים. אני מבקשת שנזכור את המשטרים הקומוניסטים האלה שלאורך השנים עלו בכוח, בתחבולות, בהפיכות, במלחמות, באיומים. הם לא עלו מתוך בחירה חופשית, הצבעה דמוקרטית של אזרחים חופשיים. ואני מבקשת פה להקריא גם חלק מהמספרים של הקורבנות, מספרים בלתי נתפסים, שכל אחד מהמשטרים הרצחניים האלה רצח, הרעיב למוות, עינה, ממש עינה בני אדם עד שיצאה נשימתו האחרונה, והכל משום שאדם אחד או איזה דיקטטור החליט מה טוב עבור בני האדם, מה טוב עבור החברה, מה טוב עבור האזרח. במזרח אירופה, אלו נתונים שלפחות אני מביאה מהמוזיאון, מוזיאון הקומוניזם בלונדון, ששם מדברים על מספרים, אני יודעת שיש הערכות שונות משום שקשה מאוד לדעת מה המחירים וכמה באמת נרצחו, משום שהמספרים הם מטורפים וחלקם פשוט נעלמו, אבל במזרח אירופה מעל למיליון בני אדם, אפגניסטן, 1.5 מיליון בני אדם, קמבודיה, 2 מיליון בני אדם. עכשיו, בקמבודיה זה מספר מטורף, משום שהאוכלוסייה הייתה 7.3 מיליון איש. מתוכם 2 מיליון נרצחו במשטר הקומוניסטי. צפון קוריאה, 2 מיליון בני אדם. ברית המועצות, 20 מיליון בני אדם. ומדברים על הערכות גם גדולות יותר, אני מניחה שהמוזיאון לקח הערכות שמרניות יותר. ובמקום הראשון והמזעזע נמצאת סין, עם 65 מיליון קורבנות שאיבדו את חייהם בשם האידיאולוגיה הקומוניסטית. אותם אנשים איבדו את חייהם בגלל גחמה של עריץ כזה או אחר, שיגעונות של איזה דיקטטור, ואני אולי באירוע הזה אציין לפחות את אחת הגחמות של אחד העריצים
שאותם אנשים היום שהולכים בכיכרות מנופפים בתמונתו, תוך כדי מצעדים כאלו ואחרים של סטלין. סטלין, אותם אנשים נראה לי פחות מכירים את הידע המדעי שסטלין רכש בחקר צואה של מנהיגים פוליטיים או יריבים. העריץ הקומוניסטי הקים מחלקה סודית שלמה לחקר צואה כדי לקבל תובנות על התנהגות בני האדם. באחד המקרים, כשמאו, הדיקטטור הקומוניסטי, הגיע לביקור אצלו, סטלין דאג להחליף בבית המלון את כל צנרת הביוב שלו בשירותים, ולהחליף אותה בקופסה שלשם נאספה בעצם הצואה של מאו, המנהיג. הרכיבים נבדקו במעבדה סודית, על ידי אותה יחידה סודית, והדוח הופק. אותי מעניין מי אותם מטורללים קומוניסטים בכיכר היה מוכן שיכפו עליו להיות חוקר הצואה של צה"ל, של סטלין כמשימת חייו. כמה אנשים נרצחו, עונו, הורעבו, כדי שלסטלין הקומוניסט תהיה יחידת צואה סודית, כי הוא חשב שזה הדבר הטוב ביותר עבור המדינה ועבור האזרחים שעליהם שלט. אני רוצה לברך את כל המשתתפים כאן באירוע הזה, האירוע החשוב הזה, כל אחד בתחומו, אנשים שנאבקים, משנים מציאות, דוחפים ולא מתפשרים על קידום ערכים של חירות ועצמאות אישית. אני שמחה להיות באירוע הזה, בחברת אנשים שלא מוותרים על המאבקים שלנו לעצמאות כלכלית אמיתית במדינת ישראל, ועל כך שנצטרך לעסוק באירועים שמעצימים אותנו כבני אדם, מאפשרים לנו חיי נוחות, רווחה ואושר, אושר אישי, כפי שאנחנו מחליטים לעצמנו ורואים לנכון, במקום לעסוק בצואה, ככה במלוא מובן המילה. אז תודה רבה לכם, ושנזכור כולנו את אותם קורבנות הקומוניסטים. תודה רבה שרן, תודה שהצטרפת אלינו. אני רוצה גם להמשיך לפתוח את הבמה וגם להתייחס לשאלות שעלו, ושאלות אגב אפשר להעביר גם בצ'אט וגם שרן אפשר ככה לסגור את המיקרופונים בזמן שלא מדברים, אז אחת השאלות בצ'אט עלתה ועסקה בשאלה של האחריות החברתית כלפי החלשים, כלפי אלה שלא הצליחו בשוק החופשי, זה גם כוון בצורה ספציפית לאיין רנד, נדמה לי שמלכה שאלה. מלכה, אם את תרצי לעלות עם וידאו ולדבר, אז אפשר כמובן, אבל אני רק אומר שהחברה בעצם מורכבת מאינדיבידואלים, ולאינדיבידואל יש זכויות שאינן ניתנות לעברה. זאת אומרת, הסבל של מישהו מחברי הקבוצה איננו מצדיק לכפות על כולם את הפתרון. זאת אומרת, והפתרון צריך לבוא מתוך רצון טוב. עכשיו, יש הרבה מאוד רצון טוב. בחברה חופשית, אנשים עשירים יותר, שמחים יותר, אוהבי אדם יותר. זאת אומרת, ככל שחברה היא יותר חופשית, אנשים הופכים להיות יותר נדיבים וידידותיים כלפי בני אדם אחרים, משום שאז הם לא נמצאים בתוך קבוצה של קניבלים, אלא נמצאים בתוך קבוצה של משתפי פעולה. זאת אומרת, כל אדם אחר שאנחנו פוגשים ברחוב בחברה חופשית, אנחנו יודעים שהוא יכול להיות יצרני באיזושהי צורה ולתרום לחיים שלנו. זאת אומרת, החיים הופכים להיות עשירים ומלהיבים, והרצון שלנו גם לעזור וגם לשתף פעולה גדל בצורה עצומה לעומת מה שקורה בחברה לא חופשית, שבה אנשים בעצם מתחמקים וכל צורך של מישהו אחד הופך להיות עונש של מישהו אחר. אז במובן הזה, בחברה חופשית יש הרבה יותר רצון לעזור, זה חלק אחד, ואז באמת
אנשים כמוך שאכפת להם עוזרים למי שהם רוצים לעזור. עכשיו יש אנשים שלא ראוי לעזור להם. אם יש איזה פושע מועד, שיקור, מסומם, שמרביץ, אונס, מכה, רוצח, ואומר גדלתי בתנאים קשים, אז זה ככה אני חי, אני לא חושב שצריך לעזור לו ולתמוך בו ולעזור לו להמשיך בתהליך הזה. אז כן, אני רואה שמלכה רוצה גם כן להתייחס. מלכה, את תעשי הרמת יד, אני אראה אותך, תכף אני אפתח לך את המיקרופון. אני פשוט צריך למצוא אותך בתוך הרשימה של האנשים פה בשביל לפתוח לך את המיקרופון. אז אם תרימי, הנה אני רואה. בסדר? את יכולה לפתוח, את יכולה... אוקיי. בועז, תודה שנתת לי לבוא. רק לענות לך, כי אתה התייחסת עכשיו לדברים שלי. כשאדם רוצה להיות נדיב לאדם אחר, זה נפלא וזה נהדר. אבל כחברה גדולה, האם אנחנו יכולים להסתמך על זה שאני אפגוש מישהו ברחוב והוא מסכן ואני ארצה כי אני ארצית לו, או כחברה, יש בעינינו אנשים שנולדו לעולם הזה, או נכים, או דברים כאלה, אוי ואבוי לנו יהיה, אם הם יהיו צריכים ללכת ברחוב ולמצוא חן בעיני בן אדם שיחליט לעזור להם. וזו באמת בעיה גדולה שאני חושבת עליה הרבה, ואין רנד לא נתנה לי את הפתרונות אליה, רגע, הפילוסופיה שלה. כולל כמו שכתבתי לך קודם, אין רנד לא ילדה ילדים. ולי ילדים חשובים לא רק בגלל האגואיזם הפרטי שלי, שאני רוצה ילדים ונכדים ויש לי אותם, אלא כי בואו חבר'ה, אם לא היו ילדים, הסקנים, יום אחד לא יהיה מי שיחזיק אותם, לא יהיה מי שיטפל, לא יהיה מי שיעשה כלום. העולם לא ימשיך הלאה אם לא יהיו ילדים, ואנחנו רואים את זה היום טוב טוב במה שקורה ברוב מדינות אירופה וברוב במדינות אחרות. עכשיו דיברנו על סטלין, כולנו מכירים את ההיסטוריה, אבל אנחנו צריכים להסתכל קדימה. ואני מסתכלת היום כי אני גם אזרחית אמריקאית על ארצות הברית, ומה שאני רואה עושה לי היום חושך בעיניים. משום שהמפלגה הדמוקרטית בעיקר נמשכת יותר ויותר לכיוון הסושיאל של אירופה, על הדגמים יותר של אירופה. אנחנו רואים מה ששם קורה כרגע, גם מבחינת הקצאות של כספים, מבחינה של ההגירות בכלל. את כל הפילוסופיה האמריקאית של חופש, הוא משתנה בארצות הברית. כל המשנות של שוק חופשי, משתנה בארצות הברית. את יודע מה, יש, היום השיחה הכי גדולה שקורית בשוק העולמי הוא טסלה. יש לך גאון שקוראים לו אילון מאסק, הבן אדם הזה לא מבינים מה זה, הוא יש לו את זה, אבל כשאתה מסתכל לאן הכל הולך ולאן הכל מתגלגל, אתה רואה את השינוי במחשבה הקפיטליסטית של אמריקה, בשוק החופשי, והכי גרוע, אתה תפתח את היום את הפה בארצות הברית, מוחקים אותך. אנחנו לא סטלין, אבל אנחנו מתקרבים לכיוון הזה, ואף אחד לא קם וצורח. טוב, קודם כל יש ביקורת, והיא נשמעת. לא, היא נשמעת רק בגל אחד. הניו יורק טיים לא יספר לך עליו. זה נכון, והניו יורק טיים, כיוון שהזכרת את זה, ובהקשר למקום שבו אנחנו נמצאים ולאירוע שבו אנחנו נמצאים, גם למאמר שכתב מוטי, בתקופה של ההרעבה, והרעב של סטלין באוקראינה, הניו יורק טיימס פרסם כתבות אוהדות של וולטר דורנטי, שזכה לפרס פוליצר. לפרסים פוליצר, הוא זכה לפוליצר. זכה לפוליצר בזמן שהוא ישב ואכל מכף ידו של סטלין את הפרופוגנדה שאותה הוא הפיץ במערב. ואנחנו רואים פה מה שנקרא את בגידת האינטלקטואלים. זאת אומרת, את האינטלקטואלים, שהחירות שלהם הייתה לכוון את החברה לכיוון של חירות, לשמור על הערכים היסודיים וכו', ואנחנו רואים כיצד הם בעצם מכרו את עצמם לכאלה אלה כזב, כאלה לצורך העניין, אז היה קומוניזם, היום זה יכול להיות אופנות אחרות, שיכול להיות אופנות כאלה או אחרות, אני לא אכנס לכל הסוגי אופנות האלה, אני אעשה טריגרים פה להרבה אנשים, אבל בכל אופן, אני מסכים איתך, אני חושב שארצות הברית היא מזמן לא אותו מבצר של חירות שסומל בפסל החירות, והיא מזמן לא שם, אבל עדיין בארצות הברית, בדי-אן-אי האמריקאי, יש משהו עמוק
שכמובן אם את משווה אותו לעריצים בעולם, או למה שקורה ברוסיה, זה שמיים וארץ. זאת אומרת, הם במקום אחר לגמרי, והרבה יותר קרובים לערכים האלה של החירות, יש אבות מייסדים, שהיו פורצי דרך בנושא של להפוך את, את ערכי החירות של, של הוגי ההשכלה, למודל פוליטי. לא מושלם, כזה שעבר שחיקה עצומה, אבל הדיון, שדה הקרב הרעיוני, עדיין פתוח, זאת אומרת, וכל עוד יש לנו חופש דיבור, כל עוד יש חופש דיבור, אפשר לבטא אותו, הנה אנחנו עכשיו משתמשים ואז אתה כנראה לא יודע מה קורה באוניברסיטאות האמריקאיות. תשאל פרופסורים שאתם צעירים, לא את המבוגרים שיש להם את הקביעות הלא מפחדים. שאל את הפרופסורים הצעירים שנכנסים לאקדמיה, כי יש לי כאלה במשפחה. ויש את הפחד כן לעמוד על מה שאתה מאמין, כי אין לך צ'אנס. להתקבל אחרת ברוב האוניברסיטאות, מהרווארד עד הכי קטנים, הם לא ייקחו, הם רוצים את המסגרת, ולכן אני אומרת, תסתכלו מה שקורה באמריקה, כי מה שקורה שם מפחיד אותי מאוד. רוסיה, רוסיה זה רוסיה, אני לא אשנה את רוסיה אם האזרחים שלה לא יעשו שם מהפכה. אני לא אשנה את הפוטינים של העולם, אמריקה מפחידה. אבל אמריקה שתתחיל לפעול בצורה יותר אגואיסטית מנקודת ראות של מדיניות החוץ שלה, לא תתמוך בדיקטטורים כאלה ותאפשר להם להמשיך ולפעול בצורה חופשית, בצורה בוודאי שתעשה. בוודאי שהיא תעשה. בועז, מי היה סוחר הסמים הכי גדול? עם כל הכבוד, לצערי הרב, זו הייתה ארצות הברית. כשזה היה לה נוח להתעסק עם דיקטטורים דרך סמים והכל, בשביל להגיע למה שהיא רצתה, היא עשתה את זה. בוא נתעורר, אנחנו צריכים לפחד זה לאן אמריקה הולכת, את רוסיה אני לא אשנה כרגע, רוסיה צריכה להשתנות על ידי הרוסים, אבל אמריקה משתנה נגד עינינו. טוב, אני בכל אופן כרגע לא מתיימר להצליח לשנות את אמריקה, אנחנו בקושי... רוצה לשנות את רוסיה. את ישראל, את רוסיה, אנחנו עושים מאמצים גדולים על מנת לשפר את המצב בישראל, ולמרות שיש אנשים שלוקים בקשל, נקרא לזה בקשל הנוסטלגיה, זאת אומרת שחושבים שפעם הכל היה נפלא ועכשיו הכל היום ונורא, אנחנו בעצם השתננו מאוד, זאת אומרת החיים פה בישראל הם הרבה יותר טובים ממה שהיו בשנות ה-40 וה-50 וה-60, עם האינפלציה ועם הפנקס האדום ועם כל מה שזוכרים, אלה שלא היו בצד של השמנת, ונוטים לשכוח. אז אנחנו זוכרים את זה, וזה המצב. טוב, אם יש עוד מישהו שרוצה להתייחס, אנחנו כבר מצינו כרגע, מתקרבים לשעה וחצי, שזה הגבול שלנו, ואנחנו נסכם את המפגש, אלא אם כן יש עוד מישהו שרוצה להוסיף משהו שרלוונטי. אז אני מודה לכל מי שהיה איתנו, מודה לכם על ההצטרפות, אני חושב שחשוב באמת שאנחנו נציין את היום הזה ונפתח את הפרספקטיבה.